ערב טוב לכולם. אשריכם שבאתם לשיעור תורה. שבעזרת השם נזכה להתחזק ביחד. שהשיעור יהיה, בעזרת השם, לנו נשמת. שניר בן מאיר ויעל. ולהצלחת עם ישראל. לחזרה שלמה של החטופים. שלמים ובריאים. ולרפואת הבן שלי הרב. בריאים ושלמים. ולרפואת הבנים. לרפואת הבנים. ינאי ונאוריי. ו? בני לאה. בני לאה, עד השם. לעילוי נשמת יונתן בן שרה. יונתן בן שרה, עד השם, לעילוי נשמתו. היום השיעור יהיה, עם ישראל לא מפחד. השם אלוקיך, הולך איתך, יש שיר ככה זה, של שוואקי. עם ישראל לא מפחד. השם אלוקיך, הולך איתך. תמיד השם הולך איתנו. תראו, המצב בארץ גורם להרבה אנשים כל מיני חששות, דאגות, היסטריה! מה זה היסטריה? חבל הזמן. אבל אנחנו צריכים להתחזק, לא לפחד משום דבר. השם תמיד איתנו, שומר עלינו, אוהב אותנו. אבא יקר, אבא עושה רק טוב לילדים. גם שלא רואים. מה אומר רבי נחמן ברסלב? גם בהסתרה, שבתוך ההסתרה, גם שם נמצא השם יתברך. הוא נמצא בכל מקום, אבל המצב בארץ גורם לבן אדם לפחד, כל מיני פחדים. מתקשר אליי איזה בן אדם, אומר, תגיד לי, נו, היכן אתה צדה? אמרתי, איזה צדה? צדה לדרך, צדה לאיפה, לאפריקה? לא, צדה למקלטים, צריך להכין מלא אוכל, צריך מים, צריך שתייה, אתה נורמלי, אתה משוגע, השתגעת, מה, אתה לא יודע מה הולך? לחוצים, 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 לחץ, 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 לחץ. יש השתדלות, צריך לעשות השתדלות, לא ממש לעשות השתדלות. אבל לא בפאניקה, לא בפחדים. צריך לאגור חודשים, מים. שוואי, שוואי, הכל בסדר. לא צריך לפחד משום דבר, נכון? אדם שיש לו אמונה, שום דבר הוא לא יפחד. כי הוא יודע שהשם שומר עליו. שומר את דתות ישראל, השם שומר עלינו. כמו שם במצרים, מה במצרים? פסח על עם ישראל. פסח עלינו, דילג עלינו. כי הוא אוהב אותנו, אנחנו רבנים שלנו, אנחנו עם הנצח, עם הנבחר, ותמיד נשאר קיימים. רק לא לפחד משום דבר, רק האמונה. היה מעשה, ביהודי אחד, הגיע לבית כנסת, מה זה עצוב? כולו עצוב. אמרו לו, מה קרה לך? אמרו, תשמע, אני צריך להזיז קיר. אמא שלי אמרה לי שהייתי קטן, אם אני אשתה הרבה חלב, אשתה הרבה חלב, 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 יהיה לי הרבה כוח. אז אמרתי, נשתה הרבה חלב, אני רוצה להסתכיר. שתיתי מלא מלא חלב, ולא מצליח רוצה להסתכיר, הקיר לא זז. אז אני עכשיו עצוב, דיכאון. מה יהיה עם הקיר שלי? אמרו, טוב, קצת הוקורוקו. יום אחרי זה, פתאום רואים אותו, פתאום פנים חדשות הגיעו לכאן. כולו משמח, מבסוט. אמרו לו, נו, הצלחת להוזיל את הקיר שלך בידיים? אמרו לו, אז מה קרה? מה אתה פתאום מבסוט? אתמול מה שתיתי, שתיתי חלב. היום שתיתי וודקה. שתיתי וודקה. אז לכן, חיפשתי את הקיר, ולא מצאתי אותו. הכי טוב. אין קיר בכלל. אז אני מבסוט. כי אין קיר. באמת, מה זה הקיר הזה? כל אחד יש לו את הקיר שלו. יש לו את הקשיים שלו. את הפחדים שלו, את הלחצים שלו, את מה שהוא עובר. הקיר שאנחנו כרגע עם ישראל עובר, זה חמאס וחיזבאללה. יימח שמם וזכרם, עוד היום נשרף להם הכפר, שישרף להם הכפר, שישרף להם הכפר, עוד היום זאת השם. תגידו אמן. היום הורידו אחת כפר, זה לא כפר, הבן הוא. עיר, מה שזה לא יהיה. ממש לא כפר. אבל שישרף. אמן או לא? אמן. או, תודה רבה. אמן זה, אמן זה חשוב, אמן. אמן נותן תוקף לדיבור. אמן ואמן. יפה. האמונה, היא שומרת את כל הקיר. ברגע שיש לנו אמונה בבורא עולם, שבורא עולם איתנו ושומר עלינו ועוזר לנו תמיד, הוא שומר את כל הקיר, את כל הקירות, אין שום קיר. זה האמונה הקדושה. יש לך אמונה, אין פחד. אדם שיש לו אמונה הוא רגוע, מאושר. מה יש לפחד? יש לך אמונה? אין קיר, לא צריך וודקה בשביל אמונה.
אז אנחנו צריכים לראות את השם בכל מצב. שיוויתי השם לנגדי תמיד. מה זה לנגדי תמיד? גם שהוא, גם שזה נגד, זה נראה לי רע, זה נראה לי לא טוב, זה נגדי. אבל אף על פי כן, מה זה? זה טוב. גם הנגדי זה טוב. שיוויתי השם נגדי תמיד, גם בחושך. הנגדי זה רם טוב, כי השם עושה רק טוב. השם הוא רק אור. ככה אומר דוד המלך, גם שיש חושך ואפלה, זה רק נראה רע. גם בנגדי, שזה נראה לי כנגדי, גם שמה אני הולך עם השם. גם שמה אני בוטח בו. ומה דוד המלך, מה הוא לא עבר? רדפו אחריו. מה אמר דוד המלך? ממי יירא? לא מפחד מאף אחד. אומר הבעל שם טוב, שיוויתי השם, שמעו טוב מה הוא אומר. לשון השתוות. מה זה השתוות? שאין לשינויים הקורים במציאות שום השפעה עליו. זאת אומרת, מה שקורה או לא? אתם מה תראו אותו בחיוך, מחייך, כל הזמן מחייך, מחייך. החיוך לא יורד מהשפתיים, מהאוזן לאוזן, מחייך כל הזמן. הוא כל הזמן מחייך, הוא אומר לך פה, שאין השינויים הקורים עליו, שעוברים עליו, שום השפעה על החיים שלו. תמיד תראו אותו רוקד, תמיד תראו אותו רוקד סמבה כל היום. סמבו ולו, סמבו ולו. למה? כי הוא תמיד יודע שגם זה טוב וגם זה נראה רע, הכל זה גן עדן. מה אומר דוד המלך? בהשם על הדבר, השם זה חסד, באלוקים על הדבר. מה זה אלוקים? דין. גם שזה בדין, אתה, הכל, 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 הכל זה אתה, גם שם אני מעלה אותך, גם שם אני מודה לך. אומר פה הבעל שם טוב, שאין השינויים הקורים במציאות שום השפעה עליו, וכל האירועים לא משפיעים עליו להתרגש או להתייחס ביחס שונה בין מצבים שונים ומשונים. לא משנה מה קורה איתו, זה לא משנה מי בא עליו. הוא אומר לנו ששיוויתי השם נגדי תמיד, זה לשון השתוות. לא משנה מה, תמיד יש השתוות, וכל מה שהוא עובר, הכל זה מזג השווה. הכל זה טוב. אבל אף על פי כן, שיש חמאס, ויש נסראללה, ויש טוטים, ויש בובים, ויש טולים, וטולים, בא לי טוטים, יש טוטים? יש טוטים, בא לי טוטים. קוטים, צוטים, שוטים, מה שאתה רוצה. הכל בולשיט. אף אחד לא יכול על עם ישראל. יש אמן. סינואר, איזה פחד, וואי, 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 וואי. אמן, סינואר. כל הזמן רוצים, אמן, סינואר. דרך אגב, מה ההבדל בין אמן לבין סינואר? זכותו הגנה לי ממה שלו. שני מחזרים, לא? אבל זה ההבדל ביניהם. יש כמה הבדלים. קודם כל, אמן, הוא רצה להשמיד את היהודים, רצה. אבל לצערנו הרב, סינואר הצליח, לצערנו הרב. זה רצה לפגוע ביהודים. ולא רוצה לפגוע ביהודים, נכון? סינואר הוא רע יותר אפילו מאמן. כי אמן כביכול, לא באמת, הייתה לו כאילו איזו סיבה כלשהי. הסיבה כאילו מרדכי לא משתחווה ומפה נהיה השנאה ליהודים. אבל סינואר בכלל אין סיבה בכלל, סתם. בלי שום טעם. בלי שום טעם וריח. אז אנחנו רואים שיש רע ויש רע יותר מן הרע. אף על פי כן, כמו שיפילו את אמן, את הרע הזה, יפילו גם אותו, מה הבדל ביניהם? זה אותו תלו את אמן ואותו אותו תלו. בסופו של דבר יתלו את כולם. את כולם יתבלו. למה? כי בורא עולם תמיד, תמיד עזר לנו. זה לא משנה מי זה היה. כן. אז אנחנו צריכים רק להאמין, לדעת. השם בסוף מפיל את כל הרשעים. אנחנו רק מה שאנחנו צריכים, לא לדאוג. לא להיות דואג האדומי. אל תדאג. השם עזר לנו תמיד, תמיד גם עכשיו יעזור לנו. עזר ויעזור. תמיד הוא עוזר. מה, את מי לא הפיל? את מצרים הפיל, את פרעה הפיל. כולם הפיל. רק תאמין שבורא עולם הוא עושה רק טוב. מה זה ביטחון גם? אדם שמאמין שהכל יהיה טובה יש לו גם ביטחון. כי מה זה משנה מה יקרה? אדם דואג מה יהיה, מה יהיה, מה יהיה. דואג האדומי, אל תלך מה לדאוג. כי במילא מה שיהיה, במילא זה יהיה קורק לטובה. אז מה לא משנה מה זה יהיה? אם הכל טוב, אז מה לא משנה מה יהיה? במילא השם עושה רק טוב. אז מה ההבדל בין אדם שהוא לחוץ, שעובר עליו איזה ניסיון, מה הוא עושה כל הזמן, מה הוא אומר כל הזמן? אבל אדם שיש לו אמונה, מה הוא עושה כל הזמן?
למה? הוא מרנן את השם תמיד. כי הוא יודע, נכון שזה נראה לא טוב, נכון שזה נראה לי לא כל כך כיף, אבל בורא עולם הוא עושה הכל טוב, השם סוכה. מה אנחנו רואים בפרשה שעם ישראל עובד עבודה זרה? מה? עם ישראל עובד עבודה זרה אחרי את העגל. כתיסה. כתיסה, זה הפרשה שלה, כתיסה. כן? כן. מה אנחנו רואים שם? הקטע הכי דומיננטי זה חטא העגל. עושים חטא העגל. ויילי ויילי ויילי. ויילי ויילי ויילי. עושים חטא העגל. אז אנחנו מבינים מה זה חטא העגל. עובדים עבודה זרה, עובדים כאילו במקום את השם. עובדים. פסלים. פסלים. נכון? מה אומר רבי נחמן? לא. הם לא עובדים לפסלים, הם עובדים את השם. הם רק רצו אמצעי מקשר ביניהם. הם מבינים ככה, משה הוא הצדיק הדור, הוא חייב לקשר בינינו. אבל אם אין את האמצעי, ככה אומר רבי נחמן, ככה הם חשבו. אז אי אפשר לעבוד את השם. זאת אומרת, מה זה עבודה זרה בעצם שהם עבדו, לפי רבנו? שבעצם הם חושבים שאם, נכון שיש אמצעי, שצריך להתעזר בו, אבל כאילו בלעדיו אי אפשר, זה עבודה זרה. מה זאת אומרת? אם לא יהיה רופאים, אני לא אוכל לחיה. אם לא יהיה צבא, לא, נכון שצריך צבא, נכון שצריך צבא, נכון שצריך רופאים, אבל ההצלחה והכל זה השם יתברך, זה לא שהוא לא יכול גם בלי זה, הוא יכול גם בלי זה. בלי משה רבנו? כן. השם החליט שהצדיק הוא יהיה הצילור של השפע. אבל הם חשבו, האם אין משה רבנו? חייב אמצעי, חייב בזה מישהו שהוא יהיה אמצעי, כאילו בלעדיו אי אפשר, וזה עבודה זרה. נכון שצריך את הרופאים, נכון שצריך צבא, נכון שצריך השתדלות. צריך את הצדיק, חייב את הצדיקים. אבל זה לא שבלי הצדיק הוא לא יכול להשפיע עלינו. זה עבודה זרה שהם עשו. אנחנו צריכים להאמין באמונה שלמה. אנחנו מבינים שהשם הוא המשפיע, הוא העוזר, הוא עושה הכל. אנחנו רק... מתי שהוא רוצה, ישועת השם... קרף עין. בדיוק. מתי שמגיע לבן אדם? מאיר, יש לך 10 נקודות. מאיר. אין פה אפס. יש לך 10 נקודות, מאיר. מה זה עבודה זרה? תגיד לי. מתי פעם האחרונה לקחתם את הבובה של הילד או של הנכדה? אמרתם לו, אתה מחיה אותי, אתה עושה את זה. מתי קרה פעם האחרונה? עשתם את זה פעם האחרונה? מתי זה היה פעם האחרונה? לקחתם בובה. ואמרתם, לקחתם איזה בובה של הילד או של הנכד, ואמרתם, אתה מחיה אותי, אתה אלוקים שלי, אתה. מתי פעם אחרונה? אף פעם לא? אף פעם לא. חס ושלום. אוי ואבוי. חס ושלום. אבל נכון, למה אני אומר את זה? הם האלה, עובדי עבודה זרה, זה אנשים, לא אנשים טיפשים. זה אנשים חכמים, משכילים. אנשים גאונים. איך לוקחים פסל, לפני 5 דקות הכינו אותו. אבל הם טעו. איך הם 5 דקות הכינו אותו, כבר הם אומרים, אתה מחיה אותי, אתה עושה אותי, ישמע לכם הגיוני? אלא מה? לא. זה לא מה שהם עושים. תקשיבו טוב. הרי המדרש אומר, מי מחיה את הצמחים? מי אומר, המלאך אומר לו גדל. הוא שליח של בורא עולם, אומר לו גדל. הוא צינור של השם, שפע של השם. אז נכון, בכל דבר יש כוח שמחיה אותו. יש כוח באש שמחיה אותו, יפה. יש כוח במים. יש כוח בכל דבר. אז מה ההבדל בינינו לבינינו? הם מאמינים שיש כוח שמחיה. אז עכשיו אני עובד את הבודה הזאת, חס ושלום, מה הבן אדם הזה? הוא אומר, יש כוח שמחיה, הוא השליח שלי בשביל להחיות אותי. וזה הטעות. כי השם הוא מחיה את כולם. אתה השם מחיה את כולם, נכון? אתה צריך כל השם בארץ. זה הטעות. שיש איזה כוח שהוא מחיה אותי. זאת אומרת, חייב איזה כוח אמצעי שהוא נותן את הכוח. פה הבן אדם נופל, פה הבן אדם שנמצא במקום הזה, הוא נופל לפחדים, נופל לחששות, כל מיני דברים, כי הוא חושב עכשיו שההוא יעזור לי, הרמטכ"ל יעזור לי, אף אחד! אף אחד! מה הראיה שאף אחד לא יעזור לנו? ותראו את ביבי עכשיו, תראו את ביבי. עכשיו, הרי מה אנחנו כל מיני שמחנו לארצות הברית, ארצות הברית, הביאו נשקים, הביאו... עכשיו ביבי אמר לא, לא מעניין אותי, אני קוטש את כל חמאס. קוטש את כל החיזבאללה, לא מעניין שום דבר. אבל מנסים להגיד לו,
לוחצים עליו, ארצות הברית! מתי ראינו שארצות הברית לוחצת ואנחנו לא מקשיבים להם? מה, אף אחד זה לא היום, תפסיק, אומרים, לא, אני לא רואה, לא מעניין אותי, אני קוטש. אבל מה, מה עם הנשקים? לא מעניין אותי כלום. זה להבדיל, ככה אנחנו צריכים ללכת בביטחון. ובסופו של דבר, כל הפרצופים מתגלים. פתאום כולם מגלים שכולם שונאי ישראל, כולם נגד ישראל, אין לך על מי לסמוך. אתה תלך על ההוא, הוא יעזור לנו. ברגע שאנחנו סומכים על בן אדם, שהוא יעזור לנו, ארצות הברית יעזור לנו, אז אדם נכנס לו פחד. נכנס לו חששות. ברגע שאני מבין שיש לי רק אותך בעולם, אז אני לא אפחד משום דבר. כל הפחדים, אני סומך על החדשות, מה יקרה, זה לא אומר, תשתדל. אבל תדע שאין לך על מי להישען. אז אתה לא מפחד משום דבר, אין לך חששות. אתה יודע שאבא איתך ואבא דואג לך. זה כמו שבן אדם שמים אותו בתוך הכלא, שמים אותו בתוך הכלא, והוא יודע שמי שם אותו בכלא? אבא שלו עכשיו שם אותו בכלא. אבא שלו שואב אותו, שם אותו בכלא, ואומר לו, אבא, אל תדאג בני, אני אעזור לך, אני איתך. הגיוני שהבן יפחד, אם אבא שם אותו בכלא, לא יפחד, כי זה אבא. כשהאדם מבין שאין לך על מי לסמוך, הוא רגוע. אומר המדרש רבה, בני ישראל יוצאים ממצרים. מה הם רואים מאחוריהם? מצרים. רואים מקדימה? ים. מה הם אמרו? מה הם אמרו? לדוד השם רואים ואישי. ממי ירא? השם מעוז חיי. ממי יפחד? אף אחד. אף אחד. הם ראו אותה, אמרו לנו, זהו, עכשיו אין לנו אף אחד. ממי ירא? אם אתה איתי? כך אומר המדרש רבה. הם אמרו את המזמור הזה. כי אתה איתי בורא עולם, הכל תותים. הכל תותים. הוא אומר רש"י, הוא אומר, בקרוב עלי מרעים, לאכול את בשרי, צרי ואויבי לי, הם הקשו ונפלו. זאת אומרת, שמה, מה אומר פה רש"י? שאף אחד לא יכול להתעסק עם עם ישראל, אף אחד. כלום. רק עם ישראל חי וקיים. מה ההבדל בין אומות העולם לעם ישראל? יש הרבה הבדלים. אבל אחד ההבדלים הבולטים, שימו לב, אלה ברכב ואלה בסוסף. ואנחנו בשם... הולכים מסוס? הולכים מסוס? אתה זוכר שהיינו קטנים? הלכנו עם הסוס והחמור ביחד. הלכנו, הלכנו ביחד, לא היה רכב. לא, זה לא חמור סוס, הסוס דואר. הלכנו, היינו עם החמור, ופתאום החמור היה צמא, והיה רעב, ולא היה לי אוכל לתת לו. אז מה עשינו? הלכנו לשכן הרחמה. רחמה, תביא לו איזה לחם לחמור. ואז הכל היה בסדר. אלה ברכב, אלה בסוסים! על מה הם סומכים? על מה הם סומכים? על חמור וסוס שפתאום רעב ואוכל ולא עובד כלום, אין כלום! שימו לב, ואנחנו בשם אלוקנו נזכיר! הוא אומר רש"י, יש באומות העולם שסומכים על מי? על סוס ורכב! ויש סומכים על הסוסים! אבל עם ישראל... בשם אלוקנו נזכיר, כי לא הישוע, רק להשם הישוע, אין אף אחד לא יכול להושיע אותך, ככה אומר רש"י, איזה יופי. הם סומכים על ההוא, הם סומכים על ההוא, אבל זה אומות העולם צריכים לסמוך על הדברים האלה, אנחנו צריכים לסמוך על קודש הבריחו, על השם יתברך אנחנו צריכים לסמוך, לא על אף אחד אחר. זה ההבדל בין אומות העולם. אנחנו לא יכולים להיות כמו אומות העולם, אנחנו צריכים להיות מובדלים מהם. איך אתה מובדל מהם? שאתה, יש לך רק את השם, בסדר שיש לך רכב, ויש לך קנצ'ניקוב, ויש לך מצ'ניקוב, ויש לך מגינקוב, אבל הכל הולכת עם השם, אנחנו רואים ברוך השם, איך כל כך הרבה חיילים מתחזקים באמונה, כמה סיפורים, אנשים התחילו לשמור שבת, התחילו לשמור כשרות, למה? הם רואים, אבל זה לא יכול להיות, זה רק השם פה, זה לא יכול להיות, אפילו הם מודים, אלוקים שלכם מוזיז את הטילים, זה לא יכול להיות, כל הזמן איפה הטילים פוגעים, כל הזמן בשטח פתוח, הם מודים בעצמם, אומרים את זה. הכהן הגדול היה לו חושן, נכון? משפט, שאלה בוגרים אוטומים, כל דבר שואלים, לצאת למלחמה, כן, לא, כל יהלום, שבט, יהודה, כל אחד, הלו, אבל זבולון, היה עליו איזה אבן? יהלום.
מה זה יהלום? יה, שזה השם, הלום, השם פה. זאת אומרת, אפילו שזבולון הוא היה יוצא, הוא היה יוצא החוצה למסחר, ויוצא החוצה, הוא כל הזמן היה יוצא החוצה, אבל כל הזמן יה, הלום, כל הזמן היה עליו, הוא היה רואה את השם, שהשם פה. אתה מכניס את השם כל הזמן איתך, אז אתה רגוע, אתה נהיה רגוע, אתה נהיה בן אדם פיקס. אני אספר לכם סיפור אישי. עליי, שנינו ילדים, פעם אחת, הודעת אס-אמס, מה כתוב בהודעה? בוא מהר, אבא נפל לבור. וואי וואי, אליה, אבא נפל לבור? מה זה צריך להיות אבא נפל לבור? תתתי מראה רחוצה. אמרתי, הלו, אמא, כן, מה קרה? מה אתה צועק? תגידי, מה זה אבא נפל לבור? מה קורה פה? היא אומרת לי, אבא לא נפל לבור, מה אתה רוצה? איזה בור? מה אתה מבלת המוח? טוב, סליחה, אמא. יוצא החוץ, חוזר לחברים, אני רואה כל החברים צוחקים, מבסוטים, עד הגג. אמרתי, מה יש לכם? מה אתם צוחקים? מה מתברר? לקחו את הטלפון שלי, שם של חבר, במקום החבר כתבו אמא. ואז דרך החבר, סלחו הודעה. אבא, נפל לבור. וואי, אלא, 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 לא נסו בבית. השם ירחם. מי היה מאמין, צחק כל כך הרבה שנים, עכשיו נגיד על זה דבר תורה. מה המוסר השכל בזה? אתם יודעים מה המוסר השכל? יש לנו הרבה דמיונות של כל מיני פחדים, שקורים כל מיני דברים, שקורים כל מיני אסונות, ופחד, ומה יהיה איתי, ולא יצא מהבית, ויש כאלה חולשים לא יוצאים מהבית. כל מיני דמיונות, אבל בעצם הכל זה מה? הכל זה רק חיזיונות. כמו שאני, עם הבן שלי, אני אומר שאני אומר לו, אני רוצה שישאל, הוא אומר לי, תשאר איתי. בן ארבע, אני אומר לו, בלילה. הוא אומר לו, אני רוצה, תשען. לא, תשאר איתי. מה, אתה קורא לי, יעמוד ככה? כמו פסל? הוא לא, אני מפחד, אולי יש אריה, אולי יש חושר, יש זה, יש עצל. אמרתי, מה אין פה שום אריה? מה אתה רואה? מה יש פה? צל, אתה מפחד מהצל? אבל זה נשמע מצחיק. אבל ילדים מפחדים מהדברים האלה, ואנחנו יותר גדולים, מפחדים מדברים אחרים. יותר גדולים, אבל הכל בסופו של דבר הכל שטויות. כי בורא עולם מנהל את העולם, ותמיד הוא ניהל את העולם הכי טוב, תמיד יהיה בעזרנו, ויעזור לנו, ועזר, ועוזר, ויעזור. רק תפתחו בי. תפתחו בי, השם רוצה שרק אנחנו נפתח בו. מאיפה אנחנו יודעים את זה? מי יחזקאל? באו על יחזקאל, אמרו, אוי ואבוי. עכשיו סנחריב בא עלינו, עם כל החיילים שלו, סנחריב היה חזק. היום הם כובשים מדינות. עכשיו יחזקאל. לא היה ילד שמה, כילד קטן, שלא יודע את ההלכות הקשות ביותר. איזה הלכות? של תומה וטהרה, הכי קשים, הכי מסובכים. אמר, הכל טוב. שבו פה, תלמדו תורה כל הלילה. קמו בבוקר, מה הם רואים? כל החיילים שלהם, גרים, מתים, כולם מתו. כולם מתים! למה? השם איתנו, השם פה איתנו. השם איתנו. חז"ל אומרים, ואנחנו בשם השם אלוקינו נזכיר, תראו מה הם אומרים לנו. מה תמוד לומר? למה אתה אומר ואנחנו בשם השם אלוקינו? הרי במקום אחר כתוב השם יש מלחמה. אז או שהשם נלחם בשמו, או שאתה אומר ואנחנו בשם אלוקינו, או בשם השם אלוקינו, או השם יש מלחמה. מה קורה פה? תראו מה הוא אומר, מה אומר המדרש. בפני חיבתם ובפני קדושתם של עם ישראל, וכמה השם אוהב אותנו, אקדש את שמי בכם, השם אקדש את שמו בנו, שנאמר, כי אל אנוכי ולא איש, בקרבך קדוש אקדש שמי בכם, השם שמו, בשמו הוא נלחם, השם נלחם בשם שלו, ואינו צריך לאחת ממידות שלו, לא צריך, נכון שיש לו מידות של איש מלחמה, השם הוא איש מלחמה, זה מידה של מלחמה, של גבורה, אבל השם לא צריך אחד מהמידות שלו בשביל להילחם במישהו. השם בשמו בעצמו, השם שלו, בום, כולם נופלים. דוד המלך היה לו איזה אויב שאמר לו, אני חזק, אני אראה לך מה זה, אני חזק. אז מה אמר לו? דוד המלך, אתה בא אליי בחרב וחנית. אתה בא אליי עם החרב שלך וכל מיני נשקים. ובצידון, סוגי נשקים. ואני בא אליך בשם השם צבאות. אני בא אליך. לא צריך נשק, לא צריך שום דבר. בא אליכם גוליית, מה עשה? זק אבן אחת, בום!
ילד קטן, לא בגבורה, לא בשום דבר. רק בשם השם נבוא. מה זה בשם השם? בתפילה, בצעקה להשם. אבא, תעזור לעם ישראל. צריך להתפלל על עם ישראל. אסור לשבת בחיבוק ידיים. צריך לצעוק. תחזירו את החטופים. רק אתה, כי אתה עושה הכל. תשמור על החיילים, תשמור על עם ישראל. צעוק להשם, לבורא עולם. שעות השם כהרף עין, אבל זה מה שאנחנו צריכים לעשות. חייבים לצעוק על זה כל יום, כל יום לאב בשם בשמיים. איך אתה יכול לצאת את החטופים? אני רוצה לעזור לחטופים, איך אני יכול לעזור להם? רק בצעקה להשם יתברך. השם ילחם לכם, אתם תחרישון. אתם רק צריכים, מה הם אמרו? יו, מה נעשה, עם ישראל? איך נעבור אותם? איך מה נעשה? יש פה ים, יש פה מצרים, מה עושים? השם ילחם לכם, אתם רק תהיו בשקט, רק תעשו את הטבלה שלכם. רק תצעקו עליי. רק תעשו מצוות, תעשו דברים טובים. תעבו באהבת ישראל. ואני אעשה בשבילכם את כל העבודה, הכל טוב. לפעמים אדם אומר, רגע, איך אני לא אפחד? איך אני לא אדאג? ואדם יכול לשאול, איפה היה השם בשבעה באוקטובר? השם אומר, הוא שואל את זה, איפה היה בשואה? אדם שלא שואל אותה לשם, קושיות. אם האדם אומר כן, הוא אומר איפה היה השם בשואה, איפה השם היה בשבעה באוקטובר, הוא מדבר לשון הרע על בורא עולם. השם לא עוזב לעולם. יש לו סיבות משלו, לפעמים מובנות, לפעמים לא מובנות. אבל אתה, תהיה רגוע. רבי נחמן אומר, כל העולם כולו, גשר צר מאוד. והעיקר, לא לפחד כלל. בחיים יהיה לנו הרבה דברים, הרבה קשיים, הרבה קשרים קצרים שצריך לעבור. קשה מאוד לעבור. אבל, העיקר הוא אומר לך, לא לפחד כלל. זאת אומרת, מה הדרך לעבור את כל הקשרים האלה, הקשים האלה? לא לפחד. עם ישראל לא מפחד, שאנחנו לא לפחד. בורא עולם אומר, אתה לא מפחד? אתה סומך עליי? עכשיו אני אראה לכם. קצת מי אני, עכשיו אני אראה לכם. ואז בורא עולם מתקדש על ידינו. למה? כולם בסוף יגידו מי זה בורא עולם. כך הוא אומר המדרש. שיבוא משיח, הוא יבוא ויגיד לכולם מי הוא מלך מלכי המלכים, מי זה הקדוש ברוך הוא. כשהמשיח יבוא, המדרש אומר, הוא הולך להתנקם בכל האויבים שלנו. והוא לא עושה את זה, הוא לא עושה את זה בכוח של חרב, אלא, אומר רבנו הקדוש רבי נחמן, בתפילה. הוא יעשה את זה בתפילה. מה זה החרב של המשיח? זה תפילה. זה המשיח. כתוב הפסוק, גדול כבודו בישועתך. הוד והדר, תשווה אליו. גדול כבוד בישועתך. כשתושיע אותנו, מאויבינו. את מי? השם שיושיע אותנו מהאויבים שלנו. אתם יודעים מה יקרה? אתם יודעים מה יקרה? אתם יודעים מה יקרה? מה? יגדל כבודו לעיני כל העמים. שהשם יושיע אותנו מכל האויבים. כן. אז השם, כבודו יגדל בכל העמים. כולם ידעו מי זה בורא עולם. עכשיו כולם הבינו. אנחנו צריכים להבין את זה כבר עכשיו. הוד והדר תשווה עליו בשועתך. כי כל העולם כולו יכבדו ויודו, זאת אומרת, יודו לו. כשיראו שהישועה באה, מאיתו יתברך, מהשם יתברך. שנזכה, בעזרת השם, לגאולה שלמה במהרה בימינו, אמן. אמן.